Cozy Pine, Bob. Section, section. Chuck, Jeffrey! What's up, dude? לא, לא, תראה את עצמך, את הקורסון, אחי, אני מעלה את זה ליוטיוב. וצ'ו, קבל אותי, קבל אותי, יואו, אני הכי מגניב בעולם. צ'ו, צ'ו, אתם מניעים את הוות. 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 מה זה נחוי? צ'ו, אתם דבל, בלאט. בלבן. לא, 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 לא. תראה, תראה עצמך, יגליוק. תראה, תראה עצמך. תראה עצמך. חכה. חכה, לא רואים, נו, לא רואים. אמא שלך מעצבן. Какой плейс, блядь? Что за плейс? What the fuck? It's for Kevin. Billy. Billy! Billy! Good thing! It's for Kevin. Как дела, пацан, бляха? Я ничего не вижу, бляха. Ты чё, это собака такая? Билли. А дэзэ гил? Дэзэ гил. Но мэ дэзэ гил, тэ дэ... Тэлэ чому ты шёл кэлэ пай вэ тэсэм? Билли. Билли. Ми кавар по кэлэ? Ми нэ тэнэ жур лэ квор. Да, нэ тэлэ жур, нэ шитон лэ квор. Уэй. Нэ га, аз пэлэ. Сур лэ дрох ал сварим. אדוני! וגם שאסור להגיד את זה סתם ככה. יהודי. אני פשוט בא מבית ספר דתי. אני יודעת. רגע, זה קצת. אני. חלץ, מה? די. תפתחוי, תומניה. איך בא לי לקפוץ עכשיו על מישהו? Балла, бля. Меня зовут Вова, и я. Я тебя вижу, бля, ходи. Йоу, блядь. Йоу, хы. Так, Маш, וואי, נראה לך רמנתי בסוף. רגע, אני אבדוק את השטח. מי בא לשכב איתי פה? מי בא לשכב איתי פה? קובל, קובל. כולם סוחבים. בנים מבנים. איזה גיי, יו. בבקשה. Oh, God.
Sa blitzlumim. Blitzlumim, zom sa len. Zak pana, zak pana, no. No, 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 tu ke zela. Ani ani bis al zakh khil sakh wa magin. Wa la zakh. Ich muss allein. Sima. Du chash, du chash. היא מתה עם עיניים פתוחות, כן? קוראים שיש פייסבוק? זה עולה. לא! תמות! בואו, חלאס! חלאס! נו! לא אמרת זה יפה. למה אתה מעלה את הסרטון הזה? אני מצלם! יש פה כזה פתוחת? זה לא כזה שמת? בואו נצלם, אני אצלם! די, חלאס. די, אחרי שזה כואב.